שלום לכם, ערב טוב כנסת. המחלוקות בקואליציה נמשכות אחרי ששר הביטחון נפגש עם יושב ראש הרשות הפלסטינית ושר החוץ, ומי שעתיד להיות ראש הממשלה בעוד כשנתיים חשף השבוע את התוכנית לחיזוקה. שרת הפנים המקורבת לראש הממשלה הבהירה היום בכנס שהתקיים באוניברסיטת רייכמן כי אבו מאזן אינו פרטנר וראש הממשלה לא נפגש וגם לא ייפגש איתו בעתיד. הנה. אבו מאזן משלם כספים למחבלים שרוצחים יהודים. ככל שאתה רוצח יותר, אתה מקבל יותר כסף. הוא תובע את חיילי צהל ומפקדיו בהג, ולכן הוא לא פרטנר. אני לא... יש פרטנר יותר טוב בזירה הפלסטינית? אני יכולה להגיד לך שראש הממשלה לא ייפגש איתו ולא מתכוון להיפגש איתו. אני חושבת שתפיסתי בעניין הפלסטיני היא ידועה. אנחנו יכולים לעשות שיתופי פעולה כלכליים. אני מאוד בעד פיתוח אזורי תעשייה המשותפים ביהודה ושומרון. יניר קוזין כתבנו, שלום. שלום נדב. הדברים האלו ששקד אומרת ממחישים את הפער האידיאולוגי בקואליציה. הם נאמרים על דעתו של ראש הממשלה בנט? שאלה טובה, כי אנחנו לא שומעים כל כך את ראש הממשלה בנט, אולי אנחנו נשמע את מוצא פיו הערב, אנחנו נשמע את מוצא פיו הערב, כאמור, כאשר הוא ידבר אל מהדורות החדשות, יהיה מעניין לשמוע מה הדברים שהם על דעתו, כי הרי אנחנו יודעים גם שהפגישה של בני גנץ ואבו מאזן הייתה על דעתו, האם גם מה שאומרת שרת הפנים על דעתו, יהיה מעניין לשמוע, אבל אתה צודק, זה ממחיש בעיקר את הפערים בתוך הקואליציה, בנושא שהיא מאוד ניסתה לברוח ממנו, וזה הנושא המדיני. הקואליציה הזאת כל הזמן התעסקה בכלכלה, בקורונה, בנתניהו, במשפט של נתניהו. הנושא המדיני, נדב, תקן אותי אם אני טועה, במהלך מערכת הבחירות כמעט ולא נשמע, מתוך תפיסה של פלסטינים, זה לא רלוונטי עכשיו, אחרי 10 שנים של נתניהו, של כיפאון, אבל הנה זה חוזר אלינו, לא מעט בדחיפת הממשל האמריקני, אתמול הפגישה עם הסיסי, אז דיברנו על הפערים בתוך הקואליציה, התחלנו בילד שקד, אומרת, הוא לא פרטנר, בנט לא ייפגש איתו, הוא לא נפגש איתו, אז הנה מה שאומר השר אלי אבידר, לכאורה לא השר הכי חשוב בממשלה, אבל שים לב לדברים שהוא אומר, כמעט 180 מעלות, הנה. בכל הקשור למדיניותנו כלפי טרור ובכלל הנושא הפלסטיני, הרי שמדיניות הממשלה הקודמת התמקדה בעיקרון מרכזי אחד, החלשת הרשות הפלסטינית וחיזוק שלטון החמאס. ברורה המוטיבציה לפצל בין עזה לאיוש, וגם הטקטיקות שנאמרו בחדרים סגורים, אבל גם בתקשורת. לדעתי מדובר באבסורד. הרש"פ, הרשות הפלסטינית שנלחמת בעצמה בטרור, זוכה מאיתנו לכתף קרה, והחמאס בעזה זוכה לסיוע. כן, אלו דברים שאומר השר אלי אבידר, אבל שר אחר, שר המשפטים, גדעון סער, מתייחס לתוכנית של לפיד על כלכלת כן. תמורת ביטחון, וגם הוא, איך נאמר, מתייחס לחמאס ולא זורם עם לפיד על האופציה הזאת של התוכנית הזאת. אפשר להגיד בבירור, נדב, שופך מים צוננים על תוכניתו של יאיר לפיד, שהתנה את כל התוכנית שלו בשיקום עזה, בפירוז עזה מנשק, בפירוז חמאס, הוא אומר, זה לא יקרה, אנחנו מיד נשמע את הדברים שלו. כן, אבל קודם כל, מילה אחת לגבי העניין הזה, המחלוקות בתוך הקואליציה. אתה יודע, מגיע שר החוץ, ראש הממשלה החליפי, מציג משהו שנראה כמו תוכנית אסטרטגית לגבי עזה. היית יוצא מנקודת הנחה שהוא לפחות מתואם עם חבריו הבכירים בממשלה, אז הנה נראה שפחות, בוא נשמע. לצערנו, השכנים שלנו, לא רוצים להתקדם לפתרון הסכסוך. ממשיכים לשלם משכורות למחבלים, לבני משפחותיהם, הולכים ותובעים אותנו בבית הדין בהאג, אבל ברגע שתהיה הנהגה שתהיה מוכנה להתקדם באופן ריאלי, לפתרונות ריאלי, אני משוכנע שהמצב יהיה שונה. כן, דיברת על תיאומים האלו של שר החוץ, אז הוא הזכיר בנאום שלו שהוא מתואם עם ראש הממשלה, עם שר הביטחון, אבל לא הזכיר את האנשים החשובים, אולי מהצד השני של המפה, גם שר, גם ליברמן. תראה, היום שמעתי את סגן שר הביטחון אלון שוסטר, ברגע של כנות, צריך לומר, אומר, לא תהיה פריצה דרך מדינית, כי זה מה שיפרוץ את הממשלה. בתרגום חופשי, אם יהיה איזשהו הליך מדיני, תהליך מדיני, הממשלה הזאת תקרוס, ולכן לא יהיה תהליך מדיני, וזה אומר אלון שוסטר שנמצא בכנף השמאלית
הברורה מאוד של הממשלה הזאת, כך שיהיו בעיקר דיבורים. העניין הוא שמה קורה, אתה יודע, ראינו אתמול את הפגישה של הסיסי עם נפתלי בנט, מקבל אותו מאוד יפה בשארם א-שייח, במצרים, אבל למה? זאת אומרת, יש מטרה גם לסיסי, המטרה של הסיסי זה להיות שחקן מרכזי באזור הזה שלנו, אחת הדרכים להיות שחקן מרכזי באזור הזה שלנו, הוא לקדם תהליך מדיני בין ישראל לפלסטינים. ואם זה לא יקרה בשנה הקרובה, ואולי גם אחר כך לא, כמו שאומר סגן השר אלון שוסטר, אז למה? ומה קורה גם מבחינת האמריקנים בעניין הזה, שגם הם היו רוצים לראות איזושהי התקדמות בנושא? כך שהנושא הפלסטיני מונח שוב על השולחן, מי שהניח אותו באופן די ברור הוא בני גנץ, צריך לומר את האמת במקרה הזה, עם הפגישה שלו עם אבו מאזן, שהייתה באישור של נפתלי בנט. כן, אבל לא בטוח שכל השותפים האחרים... בני גנץ להיות רלוונטי ולהיות על השולחן, יכולה לסבך לא מעט את הקואליציה הזאת, שממילא קשה לה בקצוות שלה, במיוחד שזה מגיע לנושאים המדיניים. יניר קוזין כתבנו, תודה רבה. תודה נדב. אז הזכרנו את הקואליציה המגוונת הזו. בוא נשמע מה שיש לומר בצד השמאלי של המפה לדברים האלו של שקד וגם של שר. חברת הכנסת אמילי מואטי מהעבודה, שלום לך. שלום חבר, מה שלומך? אני בסדר. אנחנו שומעים את האמירות האלו של חברי הקואליציה, החברים שלכם לקואליציה הזו. שומעים מצד אחד אתכם, כמו שמזכיר יניר את סגן שר החקלאות אלון שוסטר, ואנחנו שומעים את יאיר לפיד, והנה אנחנו שומעים אותם. אגב, אני ממש מחזקת את הדברים של אלון שוסטר. טוב, מן הסתם, כי הוא בצד שלך, אבל מה את חושבת? לא, אני, לצערי הרב, לא תהיה פריצה דרך מדינית בממשלה הנוכחית. אנחנו יודעים את זה, ידענו לאן נכנסנו, והכל בסדר. מצד שני, גם לצד ימין, אני לא רואה פריצות דרך משמעותיות. לא יהיה סיפוח, לא יהיה כל הדברים האלה שהם קוראים להם החלת ריבונות. כן, אבל חברת הכנסת אמילי מואטי, את יודעת, אמירות מן הסוג הזה של שקד או של גדעון סער, הן פוגעות בתפקוד של הקואליציה? או שאת אומרת, אין לזה חשיבות, כי במילא לא יהיה תהליך מדיני? תשמע, הם מרגישים משום מה שהם כנראה צריכים לעשות שריר לכיוון שלהם. זכותם. שיהנו מזה. דווקא הדברים שגדעון סער אמר לא לגמרי סוגרים את הדלת סביב האפשרות הזאת, עד כמה שהצלחתי להבין את דבריו. אבל בגדול, תשמע, מנהיגים פוגשים מנהיגים. אני בעד הפגישה של בנט, בעד הפגישה של גנץ. אני בעד שהשרים שלנו יפגשו את המקבילים שלהם, הפלסטינים. אני לא רואה עם זה שום בעיה. פריצה דרך מדינית, כמו שאמרתי, לא תהיה. אבל המחשבה הזאת, זאת אומרת, נוכחתי ביממה האחרונה שיש כל מיני אנשים בצד ימין שנורא מתגעגעים לתקופה שממשלת ישראל רשמית חזקה את חמאס. ואני לא מצליחה להבין את הרציונל מאחורי זה. בסופו של דבר, אנחנו צריכים איכשהו לדבר עם הפלסטינים. יש לנו איתם שיתופי פעולה ביטחוניים. אני מבינה שאוסלו זה מין קרדום לחפור בו, ש 20 שנה הם לא ביטלו את ההסכם, אבל אין להם שום בעיה להסביר כמה שזה הסכם רע ונוראי. כן, את יודעת לומר איפה ניצב ראש הממשלה נפתלי בנט בסיפור הזה? לא, האמת שלא, לא יצא לנו לדבר על זה. כי לפי לפיד הוא מתואם בעניינים האלו, הוא גם נפגש עם הסיסי. את יודעת, אני טועה עם מה שרואים מכאן, לא רואים משם. אני מאוד בוטחת במה שאמר שר החוץ יאיר לפיד. ואם זה מה שהוא אמר, שזה נעשה בתיאום, אז ככל הנראה אלו פני הדברים. חברת הכנסת מואטי, מה לדעתך יקרה אחרי העברת התקציב, אם אלו הדברים שנאמרים עוד לפניו, לפני שאתם מעבירים אותו, או בתקופה שאולי אתם אמורים לצופף שורות? ייתכן ואחרי העברת התקציב נראה כאן כל חבר כנסת שמרשה לעצמו להתבטא יותר, או אפילו להציע הצעות חוק שהן נמצאות במחלוקת? אני חושבת שבעזרת השם, הקואליציה הזאת תחזיק מעמד 4 שנים, ואני מקווה שתהיה רוטציה במסגרתה. ואתה יודע, יש הבדל בין להוצאת לבייס שלך, שאתה עדיין אדם אידיאולוג, לבין להוציא את הדברים מן הכוח אל הפועל. ושוב, כולנו מתפשרים. גם אני, כאשת שמאל, אתה יודע, לא קמה בבוקר ואומרת, איזה יופי, נפתח כאן אופק מדיני, בואו נעשה את הדברים שצריך לעשות. גם מבחינת כלכלית אגב, זו לא ממשלת החלומות שלי. אבל זו ממשלה טובה, זו ממשלה חשובה.
ושווה להשקיע בה, ושווה לא להכניס את לו בעין אלה של אלה. אז הוא נפגש עם גנץ, לא צריך את כל החגיגה הזאת של המחבלים, תומך במחבלים, בחיית דינק, תנו לעבוד. שר ביטחון ישראלי צריך להיפגש עם אנשים ברשות הפלסטינית. למה ככה? השאלה אם צריך מפגש כזה של בני גנץ, של שר ביטחון עם ראש הרשות, או שגנרלים של הצבא צריכים להיפגש? תשמע, מי רצית שיפגש איתו? אנחנו מבינים שככל הנראה נפתלי בנט לא יפגוש אותו. אז צריך אישיות בחירה רשמית שתעשה את המעשה הנכון מבחינתי. אולי זה עניין פוליטי גם שבני גנץ מנסה למצב את עצמו כדמות הבחירה, הבוגרת? אני חושבת שהוא לא צריך למצב את עצמו, הוא בהחלט דמות בחירה ובוגרת. חברת הכנסת אמילי מואטי, מפלגת העבודה, תודה רבה ששוחחת איתנו. אני מאוד מודה לך, נדב. ערב טוב, להתראות. תודה. מהסכסוך הפנים-קואליציוני וגם הישראלי-פלסטיני נעבור לסכסוך אחר, אודות התחמשות איראן בנשק הגרעיני. היום דווח בעיתון הניו יורק טיימס כי איראן זקוקה לחודש אחד בלבד כדי להשאיר מספיק אורניום עד לרמה של 90%, הרמה הנחוצה לייצור ראש נפץ גרעיני מבחינתם. עם זאת, איראן זקוקה לפחות לשנה לטובת פיתוח שיאפשר ייצור ראש נפץ גרעיני. אלוף במילואים יעקב נגל, עמית בכיר בקרן להגנה על דמוקרטיות, לשעבר גם ראש המל"ל, שלום לך אדוני. שלום וערב טוב, עדיין לא אלוף, תת אלוף, ותודה על ההעלאה בדרגה לקראת יום כיפור. הנה, אז עשינו את זה לקראת החגים. עד כמה הדיווח הזה אמין, אדוני? הוא אמין, אבל ההיסטריה סביבו קצת בעייתית, מכיוון ש... מי שכנראה עומד מאחורה ומי שבמרכאות מרוויח ממנו זה שני גורמים, עוד פעם, אולי תשמע לך מוזר, זה האיראנים והאמריקאים. למה? מכיוון שצריך לזכור שבשביל לייצר פצצה צריך שלושה מרכיבים. הרבה קראו למה שדיברו שם, דלק, זה לא דלק גרעיני. יש חומר בקיע, חומר, במקרה הזה זה האורניום שמואשר, יש את מערכת הנשק, לוקחים את האורניום הזה, הופכים אותו לכדור, שמים אותו בתוך, נניח, טיל, ואז החלק השלישי הוא מה שנקרא אמצעי נסיעה, לקחת את הדבר הזה ליעד. אנחנו מדברים פה עכשיו אכן על החומר הבקיע, שלצערי הסכם הגרעין מטפל רק בו וגם חלקית. ומה קורה? כרגע הרי גם האמריקאים וגם האיראנים, למרות שהם לא אומרים את זה, רוצים להגיע ל... חזרה לאותו הסכם גרעין נורא שנחתם ב-2015, והאיראנים רוצים להשיג כמה שיותר. האמריקאים באופן ציני מוכנים ורוצים לוותר כמה שיותר, רק שאפשר יהיה לטטא את הנושא האיראני מהשולחן. ולכן הם מנסים ליצור איזו אווירת כאוס או אווירת פחד שאומרת, תשמע, הם מתקרבים כך וכך. בוא נזכור את האמירה של אובמה בזמנו, מהסכם הגרעין, אם נמשיך עד הסוף, אכן בסיומו, 2030-2031, האיראנים יהיו אפס זמן מפצצה. עכשיו, כל הוויכוחים, ואני לא רוצה להיכנס אליהם, האם האיראנים יתקדמו יותר מהר ויפרו יותר, בגלל שטראמפ יצא מהסכם הגרעין ב-2018, או מה שקרה מ-15-18, נכון, אחרי 18 הם רצו יותר מהר, אבל גם מ-15-18. אבל בוא נזכור, אני פחות ממוטרד מ-60%, 40%, 90%, זה מפריע לי, זה בעייתי. מה שמפריע לי בעיקר, כמו שאתה אמרת בפתיח, היית קצת פסימי מדי, אבל אתה יותר קרוב לאמירה, לדעה שלי, מה של הדעה של ידידיי האחרים, גם בארץ וגם בעולם. מה שיקבע בסוף, האם האיראנים יגיעו לנשק ומתי, זה פיתוח אותה מערכת הנשק, לקחת את החומר ו... ואיך מתייחסים לזה בישראל? איך מתייחסים לזה בישראל כאן במערכת שלנו, בממשלה, לאור הדיווח הזה? שוב, תלוי על מי מדברים. אותם אלה, שלצערי חלקם אנשים רציניים מאוד, שגם היו רוצים שלא יפריעו להם ולא ייקחו להם תקציבים ודברים אחרים לאיראן, הם פה ושם אומרים, הנה, בגלל היציאה של טראמפ, עדיף לחזור להסכם הגרעין, היציאה הייתה קשה, חלקם אנשים רציניים מאוד, אני לא שייך אליהם, אני אומר שאם צריך להתעמת עם איראן, עדיף להתעמת איתם עכשיו, אני חושב שהממשלה כולה, גם הקודמת וגם הנוכחית, לאט לאט מבינה את מה שאני אומר, שוב,
שיטת האימות היא אחרת, ואני לא נכנס לפוליטיקה. האם צריך להופיע, לא צריך, איך לעשות את זה? הממשלה הנוכחית בחרה לא להתעמת באופן פומבי עם הממשל הדמוקרטי, לומר לו את מה שצריך כנראה בחדרי החדרים, להגיד לו את הדאגה העמוקה שלנו מהרצון האיראני עדיין להשמיד את מדינת ישראל ולבנות פצצה גרעינית, וצריך לוודא לא לתת להם. עכשיו, ממה אני מודאג? אני מודאג מהעובדות, משני עובדות שקרו מאז 2015. א', מהדברים שגילינו בזמן הזה שלא ידענו אז, בעיקר אותם אתרים באיראן שהסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית בחנה בעקבות אותו הסכם וגילתה הפרות. אחד ההישגים המדהימים במרכאות של הסכם הגרעין הוא מה שהם קוראים Unprecedented Verification and Monitoring, כלומר פיקוח חסר תקדים. אני מסכים, אבל אותו פיקוח שגילו עכשיו את ההפרות, חלקם הרבה מלפני הסכם הגרעין, הפרות של, שוב, הפיכת חומר בקיע לאורניום מטל, למה שנקרא לאורניום מתחתי, משחקים עם יכולת ההפיכה שלו לפצצה. איפה כל הדברים האלה? האיראנים טוענים עכשיו, אתם רוצים לחזור להסכם? קודם כל, אל תזכירו את הארכיון, אותו ארכיון שגילה. יושב האזרח בבית. אל תזכירו את תיק הגרעין, ואל תאמרו לנו לספר לכם על ההפרות. כן, יעקב, יושב האזרח פשוט, אתה יודע, בבית שלו עכשיו, שומע את השיחה, שומע אותך מדבר, הוא צריך לחשוש? קודם כל, אנחנו לפני יום כיפור, יש לנו את הקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אני אדם דתי, תמיד צריך להאמין שלפעמים העבודה שלנו נעשה על ידי אחרים. אני דרך אגב דואג, אני בעיקר סומך על האיראנים שלא עשו. אני כן, הייתי אומר לו לדאוג, בגלל שהאיראנים, כשהם אומרים שהם רוצים נשק גרעיני, דרך אגב, האיראנים לא רוצים נשק גרעיני בשביל להשמיד את ישראל מחר. המטרה שלהם להשמיד את ישראל אי פעם, שם, כשיהיה להם נשק גרעיני, אפילו אם הם יהיו מדינת סף גרעינית, שזה כבר שמעתי אנשים נורא, אומרים, אולי נלמד לחיות עם איראן כמדינת סף גרעינית, זה רע מאוד, המזרח התיכון כולו, העולם יראה אחרת, תראה מה קורה לארה״ב מול צפון קוריאה, מדינה קטנה, שיש לה נשק גרעיני, הרבה מהדברים שאתה רוצה לעשות, אתה לא יכול לעשות, אסור לעולם... מי שמכיר ומי שעמד כאמור בראש המלל, ישראל ערוכה לתקוף לוודא את איראן? להתעמת איתה באופן ישיר? זאת כמובן שאלה שאני לא יכול לענות עליה, אבל אני יכול לענות עליך שאין ספק שישראל צריכה להיות ערוכה כדי לתקוף את איראן לבדה. כמו שאנחנו אומרים, אמר את זה ראש הממשלה הקודם, אומר את זה ראש הממשלה הנוכחי, ישראל צריכה להיות מסוגלת לבוא ולטפל בתוכנית הגרעין האיראנית בעצמה, אם יהיה צורך, הלוואי ולא נצטרך לבד, כי הבעיה היא לא של ישראל, הבעיה של העולם, העולם כולו יראה אחרת אם איראן תהיה גרעינית. ולכן אנחנו צריכים להיערך לכך שנצטרך לטפל בבעיה הזאת לבדנו. אני כמובן לא יכול להתייחס לעובדה אם אנחנו נעשות את זה מחר, שבוע שעבר או בעוד שבועיים או חודש. אני שומע את שר הביטחון, ידידי השר גנץ, אני שומע את בנט, שמעתי בעבר את שר הביטחון בנט ואת ראש הממשלה נתניהו, שאני שומע את חבריי בצבא. צריך להיערך. האם אנחנו ערוכים עכשיו או לא? זה מסוג הדברים שלא מדברים עליהם בתקשורת. לסיום במשפט, אתה סומך על הממשלה? לסיום במשפט, אתה סומך? אני אומר דבר אחד מאוד פשוט, וטוב ששאלת את השאלה הזאת לסיום. בנושא האיראני, לדעתי אין הבדל מהותי או ממשי בין הממשלה הנוכחית לקודמת. כולם מבינים שזה היום המרכזי לישראל ועם הצבא. ההבדל כנראה הוא במוזיקה, בריח, בשיטה, בגישה, שזה בסדר גמור, זה לגיטימי. אני מאוד סומך על הממשלה, שהיא יודעת שזה בעיה, אני סומך על ראש המל"ל הנכנס, הדוקטור יאן חולטה, אני סומך על ראש הממשלה, על כולם אני סומך, אבל גם על צה"ל ועל המוסד ועל הוועדה, על כולם אני סומך, ובתנאי שהם יעשו את העבודה, אני סומך על הקדוש ברוך הוא, צריך לעזור לו, לעזור לנו. צריך לוודא, אנחנו יודעים, ועושים את מה שצריך. תת-אלוף במילואים, יעקב נגל לשעבר ראש המל"ל, תודה רבה לך. תודה רבה, וחתימה טובה לך ולכל המעטינים של הערוץ. תודה. תודה רבה. אנחנו עכשיו לנושא הזה, משפט נתניהו. הוא המשיך הבוקר עם החקירה הנגדית של יד המפתח אילן ישועה, מנכ"ל אתר וואלה לשעבר, בנושא יחסי הפוליטיקאים, פוליטיקאים אחרים, מטרת ההגנה להוכיח שלא הייתה היענות חריגה לנתניהו, שני אישים הוזכרו היום, אביגדור ליברמן וסילבן שלום. יעל פרידסון, כתבת משפט וואלה ניוז, שלום לך. שלום,
שלום, היי, ערב טוב. אז כאמור, היום נחשפנו לשיחות בין ישועה לשלום וגם לבנו של ליברמן. איך התכתובות האלו תורמות למהלך המשפט? אני אוסיף גם, היה תכתובות של כחלון ושל הדובר של כחלון בעצם, ואתמול זה גם ממשיך את התכתובות שהוצקו של אבי גבאי, ובעצם ההגנה מבקשת להראות שהיחסים בין ראש הממשלה, הדובר שלו, ובין אילן ישועה לא היו שונים מאשר יחסים עם פוליטיקאים אחרים, ובאמת הביאו על כל אחד כ10 דוגמאות, תלוי מי, והשאלה, שוב, מה החומר שיש לתביעה? התביעה למשל ציינה 315 אירועים. אני אדגיש שיחסית לדרמה שעשו ממציאת החומרים במדיה הדיגיטלית של אילן ישועה, אני אזכיר שהמשפט יצא בעצם להפסקה, אחרי שההגנה דרשה שהפרקליטות תעבור בצורה יסודית על כל התכתובות של אילן ישועה. בעצם בהתחלה הפרקליטות עברה על תכתובות שהם אנשים ספציפיים שהיו רלוונטיים או לנתניהו או לוואלה. ולראיה מצאו, יעל, מצאו תכתובות מעניינות נוספות בזמן החקירה הזו. בוודאי שמצאו, הרבה מהחומרים שהוצגו ביומיים האחרונים הם בעצם חומרים חדשים. אבל מצד שני, השאלה מה ההיקף שלהם, אוקיי? השאלה האם מדובר ב-10-15 אירועים, ושוב, כשקוראים ורואים את האינטראקציה הזאת של ישועה עם הפוליטיקאים, היא מעוררת אינוחות, כן? הוא מתחנף אליהם, הוא אומר להם שהוא מעריץ אותם, הוא מיד אומר להם שהוא יטפל בבקשות שלהם, כן? ומצד שני, השאלה זה איזשהו משחק יותר מקובל, כן? שאנחנו רואים את זה בכל מיני כלי תקשורת, כל מיני עורכים שמגיעים אליהם בקשות ולחצים לשפר את הסיקור, כן? והתפקיד שלהם הוא בעצם להיות בין הלחצים, בין הפטיש לסדן. יעל, העניין הזה של הסיוע לליברמן, עד כמה זה דבר שיכול להשפיע? על התיק עצמו? כן. על האמינות אפילו של ישועה, איך השופטים תופסים אותו? כעד אמין? אוקיי, אז בואו נחלק את זה לשניים, אוקיי? כי בעצם השאלה היא, כן, וזה די הגישה של הפרקליטות, שזה לא משנה שהיו עוד בקשות כאלה, כן, מצד פוליטיקאים אחרים. האם פוליטיקאים אחרים קידמו עסקאות שמכניסות כסף לוואלה, זאת השאלה, אוקיי? ולכן אומרים, זה לא משנה אם אנחנו מציגים עוד דוגמאות לזה שמישהו נהנה פה ושם, כן? זה קורה בכל כלי תקשורת, וזה גם קרה במקרה הזה. זאת הסיבה שגם לשיטתם, הם לא בדקו באופן יסודי מלכתחילה, כן? את כל הפוליטיקאים שישועה היה איתם. זה כבר מעיד על האופי של ישועה, אבל זה לא אומר שיש כאן משהו שהוא לא חוקי. תראה, לא אתי, זה לא נראה טוב, כן? כן. חוקי זה כבר מדרגה אחרת. עכשיו, השאלה לגבי האמינות שלו, אני לא חושבת שזה מערער, אוקיי? בינתיים, כן? יש פערים, אוקיי? נגיד בחקירה הראשית, הוא אמר שהוא דיבר עם כחלון פעם או פעמיים, אוקיי? ואז הם מראים שיש קשר רציף בינו ובין כחלון, הם נפגשו, הוא פנה אליו, למרות שרוב הדוגמאות שהביאו, שוב, היו נגיד לגבי הדובר שלו שפונה והסיקור האוהד שהוא מקבל. אבל בינתיים אני לא חושבת, אילן ישועה מעיד לשבעה אחרי שבעה, אנחנו מדברים היום על היום ה-28 שהוא מעיד. יאללה, אני רוצה עוד משפט אחד שלך בנוגע לעד התביעה שנהרג הלילה כתוצאה מתאונת מטוס ביוון, גם עד תביעה במשפט. מה את יכולה לספר לנו בנושא הזה? שוב, אחד הדברים המפתיעים שבאמת לא היה לזה שום התייחסות הבוקר מאיזושהי בחינה, ובינתיים זה, כלומר, הוא היה בכיר שעבר במשרד התקשורת, כן, והיה יכול להעיד על ההליכים של העסקאות, של רכישה של יס וכולי, אבל בעצם זה עדיין מוקדם לומר, הוא לא עד משמעותי בתביעה עצמה. אוקיי. Okay. יעל פריצון, כתבת משפט של אתר וואלה ניוז, תודה רבה לך. בבקשה. ערב יום הכיפורים, היום תתקיים עצרת אמירת סליחות בכותל, וכל זה תחת מגבלות הקורונה. מצטרף אלינו כעת על קו הטלפון, הרב שמואל רבינוביץ', רב הכותל המערבי והמקומות הקדושים. שלום לך, אדוני. איך אתם נערכים לערב הזה?
אנחנו כולנו, כל עם ישראל, בכל מקום שהוא נערך בימים האלה, לקראת יום הדין, לקראת היום הקדוש, יום הכיפורים, כל אחד את חשבון הנפש שלו, כל אחד בוחן את מעשיו, בראש השנה יקטי אמון, ביום צום כיפור יקטי אמון, מי יחיה, מי חס ושלום, לא. הכל נכתב ונחתם, ותשובה ותפילה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. אמירת הסליחות, האירוע הקדוש הזה, שהוא למעשה לבני עדות ספרד, הם התחילו כבר בראש חודש אלול, בני עדות אשכנז, השנה הזאת, בערך 8 ימים לפני ראש השנה, הם חלק מאותה הערכות אישית, נפשית, רוחנית, של כל אחד מאיתנו. מי מאיתנו לא רוצה שנה טובה יותר? כל אחד יש לו הרבה מאוד שהוא סוחב איתו על האיסורים שהוא עבר בשנה האחרונה, על ההתמודדויות שהוא עבר בשנה האחרונה. גם אנחנו כאדם וכולנו כעם. כן, הרב רבינוביץ', אני רוצה לשאול אותך על העניין של הערכות, כי אנחנו יודעים שיש את מדווה הכותל, לפיו מותר רק 8,000 בני אדם לשהות ברחבה בו זמנית, כתוצאה מנגיף הקורונה. אתם ערוכים למנוע צפיפות מחוץ לרחבה, מהמדרגות שיורדות מהשוק לעבר האזור הבידוק? נאמר שאנחנו רואים רק תמונות ישירות מן הכותל, מה שאנחנו רואים כרגע למסך. וכבר רואים שיש שם קצת צפיפות. הרב רבינוביץ'? אנחנו לא שומעים, ננסה לשפר את הקו של רב הכותל, ננסה לנסות שוב לדבר איתו. הרב רבינוביץ', אתה שומע אותנו? לא, לצערנו הקו נפל, אולי כתוצאה מכמות האנשים שיש שם, גם זה משפיע לפעמים על רשתות הסלולר שלנו. נצטרך לחכות ללילה הזה לראות איך הוא יסתיים. כן. אנחנו עוברים לנושא אחר. האישה שהפכה לסמל, עידה נודל, הלכה לעולמה בגיל 90. נודל הייתה לסמל המאבק העלייה לישראל מברית המועצות בשנות ה-70 וה-80, ועוררה העניין ברחבי העולם. היא נחשבה לאחת מהדמויות הבולטות ביותר במאבקם של מסורבי העלייה היהודים, שדרשו לצאת מברית המועצות ולהגיע לישראל. במסגרת מאבקה, היא ריצתה 4 שנות מאסר בכלא הסובייטי, ונחשבה לאסירת ציון. בישראל היא פעלה עבור חינוך ילדי העולים החדשים. אנחנו רוצים לומר עכשיו שלום לאלכס ריף, משוררת ומנכלית עמותת לובי המיליון. עמותה הפועלת למען מיליון הישראלים דוברי הרוסית, יותר נכון, 1,200,000. שלום. שלום, נדב. ספרי לי על הקשר שלך עם עידה. אני, מבחינתי, הייתה סוג של גיבורה, למרות שאני לצערי נחשפתי עליה רק לפני כמה שנים, כשקראתי את הביוגרפיה שלה, את יד בחשיכה. ולצערי, כשכבר נחשפתי לסיפור שלה, היא כבר חלתה מאוד, וכבר לא יכולתי לפגוש אותה, אבל אתה יודע, מבחינתי היא מייצגת בהרבה מובנים איזשהו סיפור הירואי של יהדות ברית המועצות, סיפור שרבים מאיתנו לא מכירים, של קומץ, אסירי ציון, מסורבי עלייה, פעילי עלייה, שבשנות ה-60, 70, 80 פעלו כדי לעודד עלייה, כדי לעלות לישראל. הם יצרו את תנועת שלח את עמי, שבסופו של דבר לחצה על ממשלת ברית המועצות, ובזכותם נפתחו שערי ברית המועצות למיליון עולים. ולמרות שזה אולי לא הסיפור של רבים מאיתנו, כן? אנחנו גרנו 70 שנה, ההורים שלנו, בשלטון קומוניסטי, שהוציא כל דת מחוץ לחוק, וההורים של רבים מאיתנו לא היו ציונים. אבל הקומץ הזה, שבכל זאת זה בער בו, והוא הקדיש את חייו. זה סיפורה של עידה נודל. היא הקדישה את חייה, היא מעולם לא נישאה. והקדישה את חייה למאבק ציוני. וגם כשהיא עלתה לישראל, היא בעצם, בניגוד לאסירי ציון אחרים, כמו נתן שירנסקי או יולי אדלשטיין, לא הצליחה להשתלב בחיים הציבוריים. את יודעת, הזכרת את האנשים האלו, והזכרת גם את האופן שאת הכרת אותה רק לפני כמה שנים. ובאמת, כמו שאת אומרת, אדלשטיין ושירנסקי, הם האנשים שמסמלים מבחינתנו את אסירי הציון. כשמדברים על אסירי ציון, הם הדמויות הראשונות שקופצות לנו לראש, ואנחנו מדברים עליהם. למה לדעתך
עידה לא מופיעה שם כשמדברים על אסירי ציון, כי היא הייתה אישה? אני חושבת שהתשובה היא מורכבת. אני חושבת שהיא אולי לא קיבלה עזרה מספיקה באיך להצליח להשתלב בתוך החברה הישראלית. אולי היא הייתה קצת שונה מהם, היה לה פחות ניסיון פוליטי. היא הייתה, כמו שאני אומרת, היא הייתה בודדה, לא היה לה גב שאולי היה לאחרים. וזה עצוב, זה עצוב, כי היום הסיפור שלה כמעט לא מוכר. השם שלה לא מוכר לצעירים. אולי לדור של ההורים שהיה פעיל בתוך שלחת עמי, אז השם הזה הוא באמת מייצג איזה הירואיזם, אבל הילדים, בשביל הילדים, גם בשבילנו, אפילו אנחנו, דור אחד וחצי, ילדי העלייה, רובנו לא מכירים אותה. ואני מקווה שלפחות אחרי מותה, אנחנו כן נוכל להנציח את הסיפור שלה, לספר את הסיפור שלה, ולגרום לו להיות חלק מההיסטוריה ומהסיפור היהודי של מדינת ישראל. כן, אלכס ריף, משוררת, כאמור, מנכלית עמותת לובי המיליון. יש בהחלט עבודה כדי להנציח גם את עידה נודל, שכולנו, כל הילדים, יכירו גם אותה כאסירת ציון, כמי שפעלה למען הבאת יהודים לישראל ולעלייה למדינת ישראל. תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה נדב, ויהי זכרה ברוך. אמן. זהו, אנחנו מסיימים את החלק הזה, את מהדורת הערב. נפגשים מהצד השני של האות לציוץ הערב. הנה. שוב שלום לכם, ציוצי ערב, תוכנית שבודקת על מה אתם והפוליטיקאים שלנו דיברתם ברשתות החברתיות. במרכז התוכנית שלנו היום, ספיישל לקראת יום הכיפורים, העימותים הקשים של השנה שעליהם הפוליטיקאים צריכים להתנצל. מיד תגלו איזה פוליטיקאי הסכים להתנצל ואיזה לא, אבל עוד לפני כן. השר יועז הנדל עורר היום שערה כאשר הוא התראיין לכאן רשת ב' ואמר כי הוא מוכן לשבת בקואליציה עם ווליד טאה, אבל לא מוכן לשבת יחד עם איתמר בן גביר. הנה. וגם על החבורה הזאת שמייצרת פה, אתה יודע, פגיעה בחוסן הלאומי שלנו, מתוך, לא יודע אם להגדיר את זה שוב פעם כשנאת חינם, אבל מתוך רצון... עם בן גביר היית הולך לקואליציה? עם בן גביר לא הייתי הולך וגם לא... אבל עם ווליד טאה כן. כן, מפלגת רע"מ, ברגע שהיא החליטה, הכריזה על עצמה, כמי שרואה בקואליציה הזאת ורוצה להשתלב במדינת ישראל, שהיא מדינה יהודית ודמוקרטית, אני יכול להיות איתם בקואליציה. אני לא יושב, אני אומר שוב פעם, עם קולות לאומנים, ולא אכפת לי, אני, בניגוד לאחרים, לא אכפת לי אם זה יהודי, ערבי, עופר כסיף, או לתוך העניין אבו שחאדה. הדבר כאמור עורר סערה גדולה בקרב הפוליטיקאים, בעיקר חברי האופוזיציה. חברת הכנסת גלית דיסטל אטבריאן מהליכוד לא נשארה אדישה לאמירה הזאת של השר הנדל וציצה תגובה עוקצנית משלה. אותו ווליד טאה שטוען שהציונות הדתית היא פרויקט גזעני, הוא כן, בן גביר לא, הימין הממלכתי, היא כותבת, כך מגדיר עצמו יועז הנדל. חבר הכנסת מיקי זוהר, גם הוא מהליכוד, הצטרף למקלת הביקורת וכתב, האמירה המוזרה של יועז הנדל העבירה בדיוק את ההבדל בין הימין לשמאל. אני מניח שרבים ממצביעיו מרגישים היום מרומים. מקרב חברי הקואליציה נשמעה בעיקר שתיקה רועמת. למה צריך לדבר על זה? אחדות בקואליציה, מוכן לשבת עם ווליד טאה. חוזרים כעת לעסוק ביום הכיפורים, והפעם על החינוך של תלמידי ישראל, כפי שהוא משתקף בספרי הלימוד של בתי הספר. הפורום החילוני העלה את הפוסט הבא. כותב לנו אבא של ילד מכיתה א' בבית הספר בדרום, הדתה מתחילה בכיתה א', כאשר המנהג העיקרי של ילדים, כמו רכיבה על אופניים, לא קיים. התלמידים קיבלו דף עבודה, ובו כביכול המנהגים של יום הכיפורים. תפילות וצום דווקא המנהג האמיתי של הילדים עצמם, המנהג החילוני והנפות של רכיבה על אופניים ביום הכיפורים, לא מופיע בדף העבודה הזה או בספרי הלימוד של הילדים, וזה לא מקרי. מערכת החינוך רוצה לכפות על הילדים מסורת יהודית מסוג מאוד מסוים. התגובות ברשת לא יחרו לבוא, חברת הכנסת לשעבר שולי מועלם מהבית היהודי צייצה את המסר העמום שלה, תגידו לי שזה לא נכון, שלב נוסף בטרלולי ההדתה, גמר חתימה טובה לכולם. אבל לא רק באגפים הדתיים נרשמה את הדמעה, גם חברת הכנסת לשעבר איילת נחמיאס ורבין
מחנה הציוני, העבודה, היא הגיבה בחריפות על הדברים של הפורום החילוני. צר לי, כן, צר לי, פורום חילוני יקר, יש גבול, כי אדם חילוני שצמה, שילדיי גם מצטרפים לבית הכנסת וגם רוכבים, אני ממש ממש לא מעוניינת בדרישה הזויה לכלול רכיבה על אופניים כמנהג יום הכיפורים, ובטח לא חושבת שזאת הדתה, לא לציין את זה כמנהג. לפעמים אפשר לנוח, נסו זאת. עכשיו אנחנו רוצים להגיד שלום לשמואל שטח, מנכ"ל תנועת נאמני תורה ועבודה, ודוקטור רם פרומן, מקים עמותת הפורום החילוני. שלום לכם. שלום, שלום. רם, נתחיל איתך. קראנו את המכתב, קראנו גם את התגובה שלכם. אתם אומרים, יום הכיפורים בשבילנו זה לרכב על אופניים, ומערכת החינוך מדברת עם הילדים שלנו על דברים אחרים שהם לא רגילים אליהם. נכון מאוד, בסופו של דבר יום כיפור חילוני זה קודם כל ולפני הכל רכיבה על אופניים, ויש לזה המון השלכות והמון משמעויות חילוניות. עכשיו, אני לא אומר שלא צריך גם להכיר שיש מנהגים דתיים כמובן ביום כיפור, אבל האבסורד הזה שחילוני הולך לבית ספר ובעצם לומד רק על דברים שהרבה מאיתנו פחות מתקשרים, פחות מתחברים, זה פחות מה שהוא רואה בבית, זה ודאי פחות ממה שהוא עושה, נראה לי מגוחך. אני חושב שחייבים להכיר בזה שנוצר פה מנהג חילוני, אותנטי, אמיתי, שניצל את יום כיפור הדתי לצרכיו החילוניים, ושיש בו הרבה תכנים משמעותיים, וללמד גם את זה. אבל מכאן ועד הדתה, רם, להגדיד מערכת החינוך יוצרת הדתה? אני חושב שחלק מהבעיה של מערכת החינוך, וחלק ממה שאנחנו קוראים הדתה, זה העובדה שהמערכת הזאת לא מתאימה לחילונים שהם הלקוחות שלה. בעוד המערכת הממלכתית דתית, באמת, יש שם הלימה מאוד מדויקת בין התכנים במערכת לבין האורח החיים והצרכים בבית, זה לא קורה במערכת החינוך הממלכתית. ועם כל הכבוד לסליחות ולתפילות ולצום, והכל בסדר, צריך לדבר על הכל. זה לא יום כיפור של חילונים. כן, שמואל, אתה שומע את הדברים האלו של רם, ראית גם את התמונה על המסך בבית הספר ממלכתי, ובאים וציבור רחב, אנחנו רואים משנה לשנה שהולך אולי בדרכו של רם, שמצטרף לעניין הזה, באים ואומרים, למה מערכת החינוך מגדירה לנו מה אנחנו צריכים לעשות? זה מה שאנחנו עושים בכיפור, זה יום הכיפורים שלנו, גם על זה צריך לדבר. דווקא כתנועה שמתנגדת, אנחנו כתנועה מתנגדים לכפייה דתית, אנחנו מתנגדים לכל מיני כפייה של תכנים או משהו כזה, אנחנו חושבים שאדם חילוני להפך, כדאי שהוא יכיר את המסורות ואת המנהגים, כי אם הוא לא יכיר אותם אגב, אז או שהוא פשוט, הרבה אנשים פשוט ילכו, זאת אומרת, אם לו הייתי אדם חילוני, מהפורום החילוני, אז הייתי דווקא צריך לעודד את הלימוד הזה, כי אחרת הילדים פשוט יבואו, הרבה אנשים ישלחו את הילדים שלהם לחינוך דתי, או לחלופין יום אחד יתעוררו ויגידו, איך העלימו איתנו, העלימו מאיתנו את כל המידע הזה. ולכן, לו הייתי הפורום החילוני, אני הייתי מתעקש שדווקא ילמדו תכנים של המסורת היהודית, ובוודאי שלא יתנקרו אליהם. וכאן, שהסתכלנו על הפוסט, אז אני חושב שחבל, אני מאוד נגד כפייה דתית, אבל חבל ליצור ניקור. להפך, צריך להביא את הידע לעבר הציבור הישראלי כולו, ועד רבה, אם אדם חילוני רוצה לעשות אינטרפטציה מסוימת של החגים, כמו למשל לדבר על אקולוגיה, כמו שרם באמת כתב במאמר אחר, ואקולוגיה, הנה, אנחנו לא נוסעים בחג, מצוין, זה דבר יפה מאוד, כמו שאגב עשו להרבה מאוד חגים אחרים, שלקחו למשל את חג השבועות, והפכו אותו לחג החקלאות והביקורים, וט"ו בשבט הפך להיות חג הנטיות, זאת אומרת, זה לגיטימי וזה נכון שהדברים האלה קורים, ויש תהליכי ישראליזציה, מה שנקרא, ליהדות. אבל בין זה לבין להגיד, התנקרות ורגע, איפה אופניים, זה נראה לי חבל. רם, אתה יכול להבין את שמואל מה שהוא אומר? מערכת החינוך באה ללמד את כל התלמידים, חילונים או לא חילונים, בבית כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אבל המורשת שלנו, בכל זאת אנחנו מדינה יהודית כאן בישראל. אתה שוכח שמדובר במערכת חינוך ממלכתית שכל הדתיים לא לומדים בה. נתחיל עם זה, אז זה לא לדתיים וחילונים. אבל יש מסורתיים. רגע, שנייה אחת. דבר שני, אני רוצה להגיד עוד פעם, יש הבדל, וזה תמיד הקו המאוד ברור הזה, בין זה שאומר לי שמואל, צריך להכיר, צריך ללמוד, אני בעד, צריך להכיר. אבל אין קשר בין זה לבין מה שקורה היום במערכת החינוך החילונית, שבה מגיעים לך כל הגרעינים התורניים, והנציגים של חב"ד, שכולם מקבלים הזדמנויות לפני החג, ובכל שיעור אפשרי מדברים על אותו יום כיפור, ויום כיפור, יום כיפור, זה הופך להיות, זה לא להכיר, להכיר אני מתעקש להכיר,
אבל זה לא זה, זה לשטוף אותנו בכמות לא סבירה של אינפורמציה, על דבר שהוא בסופו של דבר לא מאוד משמעותי בחיינו, אנחנו צריכים להכיר אותו, אנחנו צריכים קודם כל להבין שיש לנו גם חיים חילונים שלנו, והפער הזה בין להתעלם לגמרי מהאופי החילוני של החג, כפי שתיאר שמואל בדיוק, ומצד שני, לתת דגש כל כך מוגזם בכל דרך אפשרית, על ידי הבאת גם נציגים דתיים מיסיונרים לכיתה, זה הבעיה שלי. שמואל, מערכת החינוך צריכה לשנות את האופן שבו היא מלמדת על החגים אז? פעד משמעי, לא, הכמות של הלימודים על החגים הדתיים היא לא סבירה במערכת הממלכתית. כן, רם, את הדברים שלך הבנו, אני רוצה לשמוע מה שמואל אומר על העניין הזה. אני מאוד הייתי שמח, מאוד הייתי שמח שבמערכת החינוך החילונית, אני חושב שזה נכון, יבואו אנשי חינוך חילונים וילמדו על החגים בצורה חילונית, זה נכון מאוד, אבל צריך שוב להיזהר ממה שנקרא ניכור והעלמה. אנחנו למשל ראינו ספר לימוד לאחרונה, שאת אותה מהדורה שהייתה, הפכו אותה למהדורה לדתיים, ושם עשו את הכל נורא נורא דתי, עם כל ההקפדות והחומרות והכיסויים, ומצד שני, את אותו ספר הורידו ממנו את כל הסממנים היהודיים, והפכו אותו לספר לחינוך הממלכתי. כלומר, הורידו את המזוזה, הורידו את נרות שבת, ובעצם הילד רואה ספר שאין בו שום יהדות ושום דבר. שמואל, לפני שנסיים, אני רוצה... הקיצוניות הזאת לא נכונה, והקיצוניות הזאת לא נכונה. לפני שנסיים, חברים, העניין של ההדתה עלה, עולה כל הזמן, אבל דובר עליו רבות כשמי שהיום הוא מכהן ראש הממשלה, נפתלי בנט, היה שר החינוך, שר חינוך חובש כיפה, דיברו על הנושא הזה, לאחר מכן גם כשהיה שר חינוך בשם רפי פרץ, גם חובש כיפה. היום לא נמצאת אישה דתייה בראש מערכת החינוך, ביפעת שאשא ביטון. אתם חושבים אז זה לא קשור, הסיפור הזה של שר חינוך? אם נחזור רגע אחורה? תחליט על מי אתה מדבר. רם, איתך. עליי? כן. שאשא ביטון היא עוד מעט מדי זמן בתפקיד כדי שבאמת נטעה על קנקנה. היא כבר אמרה איזושהי אמירה שהיא חושבת שתנ"ך זה לא הדבר הכי חשוב, שיש דברים יותר חשובים ללימוד תנ"ך, וכבר קפצו עליה ועשו הו-ה. אני מזכיר שההדתה היא לא רק, למרות שלבנט ולפרץ ולפניהם גם לשרי חינוך אחרים הייתה השפעה מאוד גדולה, אבל ההדתה היא לא רק משהו שבא משר החינוך, אלא מפקידות משרד החינוך שהיא ברובה דתית, ויותר מזה גם גורמים כמו אותם גרעינים תורניים שהזכרתי בחב"ד ועמותות שנכנסות למערכת. אני חושב שההדתה עדיין מתקיימת, אני חושב שבעקבות המהפכה שעשינו החל מ-2017, כן, ירד... בצורה משמעותית ירדה כמות ההדתה בבתי הספר הממלכתיים, הורים יותר מודעים לנושא, מנהלים ומורים יותר מודעים לנושא הזה, אני חושב שיש התקדמות, אני מאוד מקווה ששאשא ביטון... רם, כנראה שנמשיך להיות חלוקים כולנו בעניין הזה, שמואל שטח, מנכ"ל תנועת נאמני תורה ועבודה, וגם דוקטור רם פרומן, מקימי עמותת הפורום החילוני, תודה רבה. תודה לך. טוב, השנה הזו הביאה איתה ממשלה חדשה והרבה הפרות של הבטחות בחירות. הדבר הזה הקים לא פעם ועדיין את חברי הכנסת כלפי ראש הממשלה נפתלי בנט. הנה אחד מהרגעים האלה. 120 מצאת אני אקבל עכשיו? תודה, תנו לי. מתבייש. בבקשה, חבר הכנסת לוין. אלימים, בריונים, הורסים את הכנסת, אבל אל תדאג, גם יומך יגיע. זה כמובן קטע אחר, זה קטע של איתן גינזבורג, כמי שנמצא במליאת הכנסת, ואמסלם, חבר הכנסת, תוקף אותו. אם לא הבנתם איפה אנחנו כאמור בערב יום הכיפורים והסליחות, ובשעה שבהן אנו מבקשים סליחה מחברנו, אז אנחנו כאן הזכרנו בכמה עימותים שהיו כאן בכנסת בשנה שחלפה. אז זה אחד מהרגעים. רגע נוסף כאמור, זה רגע כלפי נפתלי בנט, שתוקפים אותו, הנה. ואני אומר לך שאלה שמתים עכשיו מהקורונה, זה נפתלי בנט. הוא הרוצח שלהם. הוא זה שגורם לאנשים למות. אדוני היושב ראש. גזר, בדיוק. לא להשתמש במה? בסדר, אז אני חוזר בי. הוא אשם באלה שמתים עכשיו מהקורונה. עוד רגע זכור במיוחד, בין שלל הרגעים בהם תקף חבר הכנסת איתמר בן גביר את חברי הרשימה המשותפת, הוא הרגע בו בן גביר סירב להקשיב למי שניהל את מליאת הכנסת, חבר הכנסת טיבי, ופונה בכוח. הנה.
סליחה, חבר הכנסת בן גביר, מקובל לומר, אדוני היושב-ראש, לא כנסת אדוני. נכבדה. אתה לא אדוני. אתה לא מקיים את ההוראות של יושב-ראש הכנסת. מי אתה? מי אתה? אתה מחבל. אתה צריך להיות בכנסת בסוריה, לא כאן. אני קורא אותך לסדר פעם שנייה. אתה לא תסתום לי את הפה. אני קורא אותך לסדר פעם שלישית. אתה דיברת על הר הבית. יאללה, יאללה. זה קדוש. תסלקו אותו מיד. אני לא מוכן. אני לא מוכן. אני לא מוכן. אין זה. אז ביקשנו מחברי הכנסת את האפשרות להגיב, לבקש סליחה. אחד מהם הסכים עם תגובה מפתיעה, או שלא. זה אחד הקטעים שאני הכי גאה בהם, אני חושב שעשיתי ופעלתי נכון מול אדם שהוא תומך במחבלים. ואם יש לי על מה לעשות חשבון אפס, זה רק שלא הצלחתי לעמוד קצת יותר זמן על הדוכן, אני צריך להתחזק יותר במכון כושר. פשוט לא הייתי צריך להסכים להוראה לא חוקית, לא מוסרית, של אדם שהוא תומך במחבלים. אני גאה בכך. זהו, אנחנו סיימנו, אומרים תודה רבה ליוסף התנאי מנהל תרגום לשפת הסימנים, נגיד לכם חתימה, גמר חתימה טובה, המשך צפייה מהנה, להתראות.